יש מספרים רצים? כן. איך אתם שרים בזה? איך אתם שרים? שחרחורת יקראוני תחת האורים וממעט שמש קיץ בא לי שחרחורת יפי יפית כל כך בעינייך אש בוערת בי כולו שלך שחרחורת יקראוני כל יורדי הים אם עוד פעם יקראוני שוב אלך איתם שחרחורת יפי יפית כל כך בעיניי. מה אני אגיד? טוב, מה אני אגיד על יונה? אין לי מה להגיד. ילדה טובה, אהובה על כולנו, וחביב על כולנו. מה אני אגיד? לחתן את כל הילדים, אנחנו אוהבים אותה כמו ילד, אוהב אותה באמת כמו ילד שלי. לאחותי היקרה יונה, אני מברכת אותך בהגיעך לגיל ה-70, גיל הזקנו. יונה היקרה, מזל טוב ליום הולדתך. טוב להיות בחברתך. אני מאוד שמחה שאני עם חברה כזו חמודה. והיא מבקר אותנו כל שבת, הוא סדוקו. אם את לא נמצאת, אני לא חיה. את יודעת את זה, שאת בורחת לי בשבתות, ואני מאוד אוהבת אותך, והחיים שלנו, של שתינו, זוג לכל החיים. ליונה, אחותי האהובה, האחות והאימא. אין כמו יונה אחותי שכתוב עליה אשת חיל מי ימצא ורחוק מפנינים מכרע. שיהיה לך שפע ברכות ליום הולדתך. אחותי יונה, מזל טוב לרגל יום הולדת ה-70, מאחל אח שלך חזרל. חובקת אותך מכל הלב. אני ממש נהנה מהחיבוקים והנשיקות שלה. אמן, תבורכי עד 120 כ-20, אמן כן יהי רצון. ובבריאות שלך, שהרגל שלך תבריא גם כן, שלא תערגי. אוהבת אותך מאוד, אחותך צדקה. אוהבת אותך המון המון. נשיקות. לגיסה שלי, הכי בעולם, יונתי אמתי, אני אוהבת אותך. יש לך יום הולדת 70 עד 120. הכי אהובה והכי טובה והכי נותנת. יונה, שכנתי המדהימה, מזל טוב ליום הולדת 70. בעזרת השם שנמשיך להיות חברות עד הסוף. ושרק תשתבחי עם השנים. יונה אחת ויחידה, מלאה זכויות גרגירי הרימון, אשת אשכולות, גיסה נדירה, רעיה, אמא, סבתא, דודה, ובכלל חברה לחיים. את בפירוש אם כל חי, חושבת על כולם, ללא יוצא מן הכלל, קשובה, סובלנית, מבינה, משתפת. לצעירה בין המבוגרות. מזל טוב, אושר, בריאות, ונחת מהנכדים והילדים עד 120. ביי, קדימה, לעשות שלום, מזל טוב. אמן כן יהי רצון. בוערת בי כולו